שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני ביוני 2016. ירח בשור, כיפי, נעים, טוב, במשושה לנפטון, מאוד קריאטיבי, מאוד רוחני, לא כל כך פרקטי, קצת פנטזיונרי מדי, צריכים להוריד את זה לארץ. יש גם 150 לשבתה היום שדורש מאיתנו דיוק, דורש מאיתנו להגיד לעצמנו, חבר'ה, אתם לא יכולים להמשיך להתעסק בכל מה שהתעסקתם, צריך להוציא חלק מהעבודה הזאת החוצה ולדייק את מה שאנחנו עושים. לעשות פחות, אבל לעשות פחות ששווה לנו יותר בעתיד. יש מרובה גדול משתנה בשמיים, זמנים מאוד מאתגרים הימים הקרובים, זמנים שהם קצת מלחיצים, אסור לנו להיות קשים מדי עם עצמנו או עם אחרים, אסור לנו להיות קרירים רגשית או מרוחקים רגשית, אנחנו צריכים לקבל את הפלטות שלנו ושל אחרים בחיים שלנו בנינוחות, ובכלל תהיו נינוחים, take it easy ותאמצו קצב יותר איטי ותנו לתהליך הרגשי כרגע לקרות בפנים, כי הוא מה שחשוב. יש גם אפיפון גדול בשמיים בין מרקורי ופלוטו והדרקונים שנותן לנו הגנה ומזל, יש משהו ששומר עלינו גם בזמנים המאתגרים האלה. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.